היי, אני מיכל ואני שחקנית ומנחה תיאטרון פורום. תיאטרון פורום הוא תיאטרון בשילוב הקהל, תיאטרון אינטראקטיבי. אנחנו מכינים סצנות מראש, שבסוף הסצנות יש קונפליקטים. הנושאים של הסצנות תלויים בכם. אנחנו יכולים לעשות סצנות על כל נושא שבעולם, בהתאם לאוכלוסייה ולקהילה שאליה אנחנו מגיעים. הסצנות שלנו מסתיימות בדילמות ובקונפליקטים. הקהל מציע רעיונות ופתרונות מגוונים, ואפילו מחליף את השחקנים ועוזר לנו לפתור את הבעיות בסוף הסצנות. שלום, מי הזמין סופגניות מרולדים, קצפת ושוקולד? השכנים. הגברת טלי. אמא, אני אמרתי לך, את כל הזמן עושה את זה מאחורי גב. אם אין לך סבלנות להסביר לי, אז תלך. לא, אני אסביר. אם אין לך סבלנות, תלך. כי בסבתא דברים לוקחים יותר לאט. סבתא! אני אמרתי משהו. אבל את לא יכולה לחטוף לי. למה לא? לא חטפתי, אתה לא מקשיב לי. אבל אני לא מסכימה, אין אבל. מה? זה פרטי. פרטי, אז אני אשמור לך פרטי בכיס. לא, לא שומרים לי בכיס. המופע מקרב לבבות, מצחיק, מרגש. תזמינו אותנו.